תוכנית מיוחדת בשבת. החקלאים בצפון שוב סובלים מגנבות ותקיפות אלימות. הנה און ריפמן, מייסד, שותף וראש התוכנית החינוכית של ארגון השומר החדש, שהוא ארגון שהוא חבר שלנו. אהלן און. אהלן. מה העניינים? בסדר גמור. מה קורה הפעם? הפעם יש לנו אירוע חם מהימים האחרונים. אנחנו כידוע נמצאים עכשיו בתקופת הקציר. בתקופת הקציר קוצרים את הגרעינים, קוצרים את הקש, ומה שנשאר בשדה זה שלף. גבעולי קש קטנים, גובה 10-20 סמטים, והשלף הזה הוא שווה כמה אלפי שקלים לחקלאי. באירוע שאנחנו תכף נראה, זה אירוע שמתחיל ביום רביעי שעבר. חקלאי צעיר מאזור ציפורי בשם אורן, בעצם פולשים לשדה שלו, פלישה אלימה, עדר של פרות, והפלישה הזאת היא למטרות גזל, זאת אומרת מכניסים את העדר לשדה, על מנת לגזול את הפרנסה ואת הכסף של... לא היו הפרות שהיו אלימות, בוא נגיד ככה. ודאי שהפרות הן אינם אלימות, הפרה יצור, הבהמה יצור תמים, אבל לפלישה הזאת שקורית ביום רביעי שעבר מזמינים משטרה. האירוע נגמר בזה שדווקא את החקלאי עצמו לוקחים למעצר, כי אותם חבר'ה שפולשים מתלוננים שלא בצדק שהוא איים עליהם, והאירוע הזה נגמר בצורה לא נעימה. אנחנו פונים לדרגים הכי גבוהים במשטרה ובמשרד הביטחון פנים, ואומרים להם, חבר'ה, הדבר הזה הולך להתפוצץ, זה הולך להיות הרבה יותר גרוע, ואכן, בסרטון שתכף נראה, אירוע אלים מיום, מלפני כמה ימים, שבו ממש יש אלימות, בחור רוכב על סוס עם מקל, אלימות כלפי רכב, פגיעה ברכב. תגיד לנו מה אנחנו רואים, בבקשה. זה מה שאנחנו רואים פה, אנחנו רואים את השדה אחרי הקציר, אנחנו רואים עדר פרות שפלש לשדה. הדבר הזה מצולם, אחד החניכים שלנו מצלם את זה מתוך רכב. אנחנו רואים בחור על סוס שמאיים עליהם. למה הפנים מטושטשים? הפנים מטושטשים, אנחנו לא רוצים נעלי ההפקה פה שלא להפליל אנשים. אנחנו רואים שהם מרביצים לאוטו עם מקל, הם זורקים אבנים, אירוע מאוד מאוד אלים ומאוד מאוד לא נעים, וזהו, התמונות מדברות בעד עצמם. והמשטרה לא עושה כלום. אז המשטרה יצרה את בעל השטח, ולאירוע הזה אנחנו התקשרנו כמה וכמה פעמים, הם פשוט כבר לא מוכנים להגיע. צריך להגיד, אנחנו התרענו שזה מה שהולך לקרות, ובסופו של דבר אין תגובה, אין מענה. זאת אומרת, מה שקורה זה שעל השטחים של חקלאים, הם משתלטים עליהם פורעים מיישובים סמוכים, נכון? כן. ובעצם אנחנו מאבדים שטחי לאום, שטחי מולדת. אז מה עושים אבל? רגע, לא, אני לא מבינה. אם מתקשרים למשטרה והמשטרה לא עושה שום דבר, יותר מזה, היא עוצרת את בעל השטח. אז מה אפשר לעשות? אז מה שיש לעשות, מה שהחקלאי במקרה הזה עשה, התקשר לחברים שלו, התקשר אלינו. אנחנו קפצנו לשטח כמה שיותר מהר, פשוט באנו ועזרנו לשם. יום העצמאות קרוב, אתם עושים אירוע במגידו, שראשיתו והסיבה לו היא שאירוע דומה עם רוכבים ערבים על סוסים, שלפני 5 שנים פוצצו אירוע יום עצמאות, נכון? במגידו. לגמרי. אז קודם כל צריך להגיד משהו חשוב, אברי, על יום העצמאות. יום העצמאות זה יום הלידה של העם שלנו. עכשיו, לפעמים אנשים חושבים שיום העצמאות זה כבר מסמל משהו שנגמר, אבל לא, זה לא הסיפור. יום העצמאות זה משהו שהתחיל. כמו שאדם פרטי ביום ההולדת שלו צריך גם להתעסק בשמחה על הקיים ועל הנמצא, וגם בחשבון נפש, אנחנו רוצים לעשות את זה ביום העצמאות. בעצם יש לנו, אנחנו עושים ביחד עם המדרשות למנהיגות, אירוע ליד צומת מגידו, אירוע בשטח, יש מרחב משפחתי, מרחב ציבורי, מתעסקים בשאלת האחדות והאחריות של החברה הישראלית לקראת 2048. יש שם קבוצות שיח, חפלות לילדים, ריקודי עם, מנגלים. תודה רבה. תודה רבה. אנחנו מזמינים אתכם לסייע לעמותה.